שלום, אתכם מירוות שער וטלי נפתלי, תואר שני בתקשוב. היום אני רוצה להדריך אתכם איך להשתמש בהמפשה בפאורפוינט. עכשיו מתחילים. נכנסים להתחיל, אחריו כל התוכניות, בוחרים במיקרוסופט אופיס, בוחרים בפאורפוינט, בוחרים מצגת ריקה, מוחקים המסגרת הנמצאת במצגת הריקה. עכשיו הולכים לעיצוב שקופית ואחר כך כתיבת טקסט כדי לכתוב את הטקסט הנדרש. יכולים להעתיק טקסט מאינטרנט או טקסט משלכם, מה שתרצו. למשל, אני כותבת משפט הדרכה להמפשות. בוחרים ההנפשות למשפט שצריכים לעשות לו המפשה, מסמנים אותו ומצביעים על המפשות. פותחים את רשימת ההנפשות ובוחרים את ההנפשה המתאימה. יש כמה הנפשות, למשל כניסה, הדגשה ויציאה. בוחרים אחת ההנפשות, למשל אני בחרתי בסיבוב. עכשיו הולכים לקבוע זמן להנפשה ומתי ההנפשה מתחילה לפעול. הנפשות יכולות להתחיל בלחיצת העכבר בזמן הפעלת ההנפשה קודמת או לאחר סיום ההנפשה הקודמת. בוחרים למשל עם הקודם, משך זמן 2 שניות וזמן שהיה אחרי 25 שניות. אפשר להוסיף הנפשה אחרת וההנפשה החדשה מתחילה אחרי ההנפשה הקודמת. בוחרים הנפשה שונה להנפשה הראשונה ורואים 2 מספרים ליד המשפט, והן רמז שיש 2 הנפשות, וההנפשה השנייה עושים לה גם כן תזמון הנפשה. עכשיו למשל בוחרים אחרי הקודם משך זמן 2 שניות והשהיה לאותו זמן, השהיה להנפשה הראשונה שהיא 25 שניות. עכשיו בוחרים הצגת שקופית וההנפשות מתחילות לעבוד. תודה.